אחד הדברים הקשים שאנחנו מתמודדים, בפרט מאז שהתחילה הקורונה, זה בעיית הפרנסה. יש כל כך הרבה מובטלים, כל כך הרבה קשיים בפרנסה. כיצד אנחנו מתמודדים עם נושא הפרנסה, שלמעשה מקיף כמעט את כל המדינה ואת כל החברה שלנו? עצה ראשונה זה לא לשאוף ולא לחשוף לדברים גדולים, אלא לרצות את הקיום הבסיסי שאנחנו צריכים. זה אמנם הדור שלנו לא הורגל בזה, הורגלנו הפוך, לרצות עוד ועוד מוצרים ועוד מותרות, אבל צריך להרגיל, להתרגל לאט לאט, להרגיל את עצמנו לדברים שאנחנו באמת צריכים לחיינו. דבר נוסף זה, עצה נוספת בזה, זה האמונה. אחד הניסיונות של האמונה, אחד הבחינות שהאדם מאוד עובר ניסיונות באמונה, זה בעניין הפרנסה. להאמין שאין עוד מלבדו והוזנו ומפרנס לכל, ואכן אנחנו צריכים להתחזק מאוד באמונה שרק הקדוש ברוך הוא זה שבעצם קובע ומשפיע לנו את הפרנסה. והצדיקים אומרים שכדי להתחזק באמונה שהקדוש ברוך הוא היחידי שמשפיע, זה להגיד את ברכת המזון בכוונה. ואנחנו אומרים ברכת המזון זה ברכת הזן את הכל, אתה זן ומפרנס לכל. להגיד את זה בכוונה ולכוון שאנחנו מאמינים שבאמת אין עוד מלבדו והוא זן ומפרנס אותנו. לכן הצדיקים אומרים שבשעה שאדם מברך ברכת המזון בכוונה, זה פותח שפע של פרנסה. דבר נוסף בעצה בפרנסה זה לתת צדקה. אחד המרבה, אחד הממית. ואדרבה, כשאדם יש לו קשיים בפרנסה, ישתדל מאוד להרבות בצדקה. כשאנחנו אומרים להרבות בצדקה, אין הכוונה דווקא לסכומי כסף גדולים. אין לאדם כסף, שיקח שקלים. שיקח 10 שקל בשקלים בודדים וייתן את זה לעשרה עניים, לעשרה תלמידי חכמים, לא משנה. להתרגל לתת. כשאדם נותן, נפתח לו השפע, אומר שלמה המלך. מתן איש ירחיב לו. כשאדם נותן, זה מרחיב לנותן את השפע. לכן העניין של הצדקה זה לאו דווקא בסכומים גדולים. זה חזל אמרו, אחד המרבה ואחד הממית, ובלבד שיכוון ליבו לאביו שבשמיים. אז העצה של הצדקה זה עצה שעוזרת מאוד מאוד בפתיחת סייעתא דשמיא ושפע בפרנסה. דבר נוסף שאומרים הצדיקים זה שאדם ישתדל מאוד לשמור על הדיבור. מה זה לשמור על הדיבור? לא לדבר לשון הרע. להתרחק מאוד משמיעה ודיבור דברים לא טובים על מישהו אחר. מה אכפת לנו? למה עלינו לדבר דברים לא טובים על אחרים? גם אם זה נכון, גם אם זה לא נכון. זה לא משנה. שמירת הלשון פירושה, אנחנו לא מדברים דיבורים לא טובים על אף אחד.